טוב, נראה לי נתחיל. אז היי. תודה. אז היי, ברוכים הבאים להרצאה שלי, פיינל פנטזי, מההתחלה עד הסוף. אז אנחנו מתחילים טיפה עליי, אז אני גפן, אני קוספלרית ואומנית, הנה כל מיני קוספליי של פיינל פנטזי שעשיתי, יש עוד, לא שמתי את כולם. אני חובבת משחקי JRPG וקצת הרבה אובססיבית לפיינל פנטזי 14. הנה הדמות שלי עם פיינל פנטזי 14, באתי בקוספליי שלה, אז אמרתי כזה, הנה חברים. אז אנחנו מתחילים עם הקדמה. אז לפיינל פנטזי יש המון משחקים, סיקוולים, פריקוולים, משחקי קצב, משחקי גאצ'ה, המון. אנחנו נתרכז רק ב-16 משחקים הראשיים, 1 עד 16, הממוספרים בעצם. אז אנחנו נתעסק בהיסטוריה של הסדרה, איך היא התפתחה והשתנתה עם המשחקים, איזה גרסאות יש להם ואיפה הם זמינים היום, ומה אנחנו לא נתעסק, סיקוולים או פריקוולים באופן ספציפי, במידה ויש אני כן אזכיר. לא נתעסק בגרסאות שהן אקסקלוסיביות ליפן, כי אנחנו לא יפנים. אנחנו נתעסק בגרסאות שכבר לא רלוונטיות או זמינות היום, אבל כל עוד החנות של הקונסולה עדיין זמינה ועובדת, הם יהיו פה, אז יהיה פה קונסולות טיפה ישנות. ולא נתעסק בעלילה של המשחקים. יכול להיות שניתן כמה הערות, אבל לא המון. בעיקרון, הדעה שלי לא תהיה בהרצאה עצמה, היא תגיע רק בסוף. וזו באמת הרצאה מאוד טכנית יחסית, על ההתפתחות של הסדרה, מבחינת גיימפליי, מבחינת גרפיקה, מבחינת המון בחינות. זה באמת רוב המיקוד של ההרצאה. אז אני עושה טיפה כזה מקרא. JRPG זה משחקי תפקידים יפניים, למי שלא יודע. משחקי תורות זה turn-based games, כלומר, השחקן תוקף בתור שלו. משחקי פעולה זה action-based game, כלומר, משחקים שפשוט מרביצים בהם. ומכניק זה איך משחקים במשהו, כאילו מה צריך לעשות בשביל להרוג בוס, זו דוגמה. אוקיי, אז מה זה פיינל פנטזי? שאלה מעניינת. כן. אז אי שם בשנת 1987 הייתה חברת משחקי מחשב יפנית לקראת פשיטת רגל, קראו לה סקוורסופט. עכשיו, אחד העובדים שם שקוראים לו הירונובו סקגוצ'י, טיפה זה, החליט ליצור משחק אחד אחרון, ואם המשחק הזה לא היה עובד, הוא היה פורש מתעשיית המשחקים וחוזר לאוניברסיטה, ולמשחק קראו פיינל פנטזי, כמובן שהשאר היסטוריה. עכשיו, לא קראו לזה פיינל פנטזי כי זה היה המשחק האחרון, קראו לזה כי הוא פשוט רצה משחק עם ראשי תיבות של FF, וזה הדבר היחיד שעבד, זה ממש מיסקונספשן. וב-2003, סקוורסופט והחברה המתחרה אניקס התאחדו, והפכו להיות סקוור אניקס, וואו! איזה חמודים, עד היום עושים עוד פיינל פנטזי. אוקיי, אז בפיינל פנטזי יש 16 משחקים ממוספרים, זה המשחקים הראשיים בעצם, הם לא קשורים אחד לשני עלילתית בכלל, אפשר להתחיל מאיזה משחק שרק בא לכם, למרות שהמשחקים לא קשורים עלילתית, יש בהם המון מכנים משותפים, כמו לדוגמה הצ'וקובו, שזה ציפור שכזה רוכבים עליה כמו סוס, המוגל, יש לי פה גם מוגל לימוג. אויבים איקוניים כמו קקטור או טומברי, וגם דרגון, שזה בעצם דמות שנלחמת עם חנית. יש אחת כזו בערך בכל משחק פיינל פנטזי, וכמובן המכנה המשותף הכי גדול, סיד! בחור שקוראים לו סיד ויש לו ספינה מרחפת. יש אחד כזה בכל משחק. אוקיי, אז אני אוהבת לחלק את פיינל פנטזי לשלוש תקופות. זה לא חלוקה רשמית, אלא חלוקה שלי באופן אישי. התקופה הקלאסית, שבאמת היא 1 עד 6, הגולדן ארה, טור הזהב, שזה 7 עד 10, והתקופה המודרנית, 11 עד 16. ההסבר למה זה מחולק ככה יגיע בסוף, אתם גם תבינו את זה הרבה יותר טוב. אז נעבור למשחקים. וואו. אז פיינל פנטזי 1 יצא ב-1987 ביפן, במערב הוא יצא בשנת 90, והוא באמת היה הצלחה מאוד גדולה, הוא לקח המון השראה ממשחקים שהיו פופולריים באותה תקופה, כמו לדוגמה דרגון קווסט היפני ואולטימה, והמשחק שאני לא יודעת איך להגיד את השם שלו, שהוא מאוד פופולרי מאותה תקופה, אפשר להגיד. הוא באמת, סקגוצ'י רצה משחק שמאוד מושפע מ-D&D, וגם אפשר באמת להרגיש את האלמנטים שנלקחו מה-D&D. ובאמת רצה ליצור משחק שהוא מאוד D&D. עכשיו, באמת, איך זה בא לידי ביטוי? אתם תבינו עוד רגע. אבל באמת, למרות שהמשחק היה לו המון באגים, והוא היה מאוד, אפשר להגיד, ניסיוני לחצית לתקופה, הוא היה מאוד חדיש בצורה כלשהי, אז אפשר בוא להסתכל על זה. אז בעצם לנו זה נראה כזה רגיל, אבל בסופו של דבר, פה אנחנו רואים דמויות נלחמות מול אויבים, אנחנו רואים אותם מזווית חיצונית, שבאותה תקופה
רוב המשחקים היו כמו דרגון קווסט מזווית של השחקן. אז בעצם לראות את הדמויות שלנו נלחמות באויבים שלהם היה דבר שהוא יחסית חדיש באותה תקופה, וגם כמובן שיש לנו 4 דמויות ראשיות ולא דמות אחת, מה שהייתה יותר נפוץ באותה תקופה. עכשיו, פיינל פנטזי 1, בתחילת המשחק לדמויות אין אישיות, אין תפקיד, אין שם, בעצם את כל זה מגדירים בהתחלה. בתחילת המשחק נותנים להם שם, אפשר לראות את השמות היפים פה, ונותנים להם ג'וב. הג'וב סיסטם. אז אני אסביר בקטנה מה זה. ג'וב סיסטם זה בעצם מערכת התפקידים של הדמויות. בעצם מה הם עושים בקרב. אז בואו ניקח לדוגמה את הווייט מייג' החמוד, זה ההילר, המרפא, יש לו בעיקר קשפי ריפוי, קשפי ריפוי, אז חזר לי אחורה. אז בעיקר מה עושה? מרפא. או הבלק מייג' שהוא הכשף, בעיקר משתמש בכשפים של אדמה, אש, מים, כמו אבטר, או נגיד הוורייר שהוא נלחם עם חרב, אבל מה שמיוחד בוורייר שיש לו טיפה קשפי ריפוי, ונגיד המנק שהוא באמת נלחם עם אגרופים ואין לו שום קשף בשום צורה, זה באמת מה התפקיד של הדמות במשחק. עכשיו מגדירים את זה בתחילת המשחק ולא ניתן לשנות את זה, זה גם נכון לפיינל פנטזי 2, אנחנו נעבור אליו כרגע. פיינל פנטזי 2 יצא בשנת 1988, שנה אחרי פיינל פנטזי 1, אבל במערב הוא יצא ממש מאוחר, הוא יצא רק ב-2003, זה 15 שנה אחרי היציאה המקורית שלו ביפן. עכשיו פיינל פנטזי 2 זה באמת איפה שהסדרה התחילה יותר לקבל את האישיות שלה, אפשר לראות את זה גם עם הצ'וקובו שהופיע הפעם הראשונה בפיינל פנטזי 2, או אויבים אייקוני כמו הבומב והמולבורו שהופיע, כולם יודעים מי זה, כל מי ששיחק יודע. וגם סיד הופיע הפעם הראשונה בפיינל פנטזי 2, וואו, סיד! עכשיו, איפה אפשר לשחק בהם? אז יש לנו את הגרסה הכי חדשה, שזה הפיקסל רימאסטרד, זה רימאסטרד שיצא לפני בערך 3-4 שנים, הוא זמין בכל קונסולה מודרנית, גם בטלפונים, זו באמת הגרסה הכי חדישה לשחק היום, בפיינל פנטזי 1-6. עכשיו, יש את ה-20 שנה לפיינל פנטזי, זמין בפלייסטיישן 3 וויטה למשתמשים אירופאים, ואת האוריג'ינס שהוא זמין ל3 וויטה למשתמשים אמריקאים. ההבדל היחיד הוא ב-20 שנה יש שם דאנג'ן ובוסים אקסטרה, זה באמת ההבדל היחיד, הגרסה הזו פשוט קיימת. פיינל פנטזי 3, אוקיי. פיינל פנטזי 3 יצא ב-1990, וכמו 2, הוא יצא במערב 16 שנה אחרי היציאה המקורית שלו, ב-2006, כשיצא לו רימייק תלת ממד. עכשיו באמת, מה חדיש בפיינל פנטזי 3? הג'וב סיסטם. אז בעצם זוכרים שאמרתי שפיינל פנטזי 1 וגם 2 מגדירים את הג'וב בהתחלה ולא ניתן לשנות אותו, אז בעצם ב3 ניתן לשנות אותו במהלך המשחק. דבר שבאמת בא לידי ביטוי מאוד ומאוד חשוב גם למכניקות במשחק עצמו. אז בואו ניקח לדוגמה את הבוס היין מפיינל פנטזי 3. בעצם היין, מה שקורה איתו, שהוא מחליף במהלך הקרב אלמנטים שהוא חלש אליהם. אז פעם אחת הוא חלש לאש, פעם אחת הוא חלש למים, פעם אחת הוא חלש לאוויר. אז מה השחקן יכול לעשות? הוא יכול להגדיר את כולם כרד מייג', לא רד מייג', בלק מייג', סליחה. כבלק מייג' ואז בעצם לתקוף אותו עם כשפים, כי בסופו של דבר דמויות כמו וורייר לא באמת יעבדו עליו, הוא חלש רק לכשפים. זה באמת משהו שבא מאוד לידי ביטוי במשחק, והוא יחסית חדיש לסדרה. איפה אפשר לשחק בפיינל פנטזי 3? יש את הגרסה של הפיקסל רימאסטרד, כמו שאמרתי, זמין בכל מקום, ויש את הרימייק תלת ממד, זמין בסטים ובטלפונים היום. ההבדל המרכזי הוא שברימייק יש לדמויות שמות ואישיות קצת, העלילה קצת משוכתבת, גם זה בתלת ממד, אז זה יותר חמוד, אבל העדפה שלכם, אני יודעת שהמשחק הזה מאוד קשה. הרימייק נחשב מאוד מאוד קשה. פיינל פנטזי 4? פיינל פנטזי 4 יצא ב-1991, אבל הם סוף סוף למדו והוציאו אותו גם באותו שנה למערב. אבל הם לא רצו לבלבל ממש את המעריצים, כי הם לא הוציאו את 2 ו-3, וקראו לפיינל פנטזי 4, פיינל פנטזי 2, מה שבאמת גרם להמון המון בלבול לאנשים שאהבו את הסדרה. עכשיו, בפיינל פנטזי 4 זה פעם ראשונה שבעצם היה דמות ראשית שיש לו שם, עיצוב, ג'וב ואישיות משל עצמם, שלא ניתן לשנות אותה. בעצם תכירו את ססיל הרווי, פרוטגוניסט של 4. בעצם לכל הדמויות בפיינל פנטזי 4 באמת יש שם, עיצוב, ג'וב וסיפור משל עצמם. לא ניתן לשנות שום דבר, לא ניתן באמת לשחק עם זה. ובאמת פיינל פנטזי 4 הרבה יותר ממוקד עלילה ונרטיב. באמת יש שם
הרבה יותר סיפור מהמשחקים הקודמים, יש גם בפעם הראשונה בסדרה רומן בין ססי לרוזה, זה באמת המשחק שלפחות לדעתי באמת ביסס את פיינל פנטזי כסדרה שהיא ממוקדת מאוד בסיפור ובעלילה. עכשיו עוד משהו שהוא חדש בפיינל פנטזי 4 זה ה-ATB System. עכשיו נתתי פה דוגמה, פרסונה 2, ברוב המשחקים שהם turn based יש תורות, אנחנו יודעים מתי הדמות הולכת לתקוף. אז פיינל פנטזי אמרו לא, אנחנו הולכים לעשות משהו אחר. הם החליטו לעשות את זה יותר אקטיבי, ובעצם הוסיפו את ה-ATB, שזה בעצם מד מאוד חמוד שנמצא פה, וכשהוא מתמלא, הדמות תוקפת. עכשיו, מה זה אומר? שאנחנו לא יודעים מתי היריב הולך לתקוף. האויב? לא ברור. זה כן יוצר המון, אפשר להגיד, אתגר מסוים, וגם זה לא מערכת שיצאה למשחקים אחרים מחוץ לפיינל פנטזי, לא יצא לי ממש לראות אותה. היא גם לא היא נשארת יחסית הרבה עם פיינל פנטזי, אבל היא גם מאוד כיפית, היא מאוד מעניינת. איפה פיינל פנטזי 4 זמין? הוא זמין בפיקסל רימאסטרד, ויש את ה-Complete Edition, זה הרימאסטרד המקורי של פיינל פנטזי 4, ויש גם את הרימייק תלת ממד, כמו שיש ל3, יש רימייק ל4 גם. ההבדל היחיד הוא גם, הוא מדובב, יש פה דיבוב, עלילה טיפה יותר מורחבת, אבל אני אישית הייתי ממש ממליצה על ה-Complete Edition, אני שיחקתי בה, היא באמת מאוד יפה, יש שם גם את הסיקוול של המשחק, הכי מומלצים שלכם ויטה, אם לא, פיקסל רימאסטרד. אז עברנו ל5. אז 5 יצא, אני חושבת, ב-92. עכשיו, אני אישית לא שיחקתי ב5, שכחתי להגיד את זה, אבל לא שיחקתי ב1 עד 3, 5, 6 ו-11, אז לא לסקול אותי באבנים, ושיחקתי ברוב המשחקים. אז 5 באמת יצא, ו5 ש5 עשה, הוא דבר ראשון, החזיר את הג'וב סיסטם, והרחיב אותה באופן משמעותי, בעצם לעומת 3 שאפשר באמת להחליף, בעצם מה שהוא הוסיף זה גם מכניקות אחרות, כמו לדוגמה לשלב בין הג'ובים, התקדמות טיפה שונה שלהם, זה באמת פיינל פנטזי 5 מאוד מוכר בגלל המערכת שלו, הוא מאוד מוערך בגלל זה, אני כאילו שיחקתי במשחק שהוא מושפע מ5 ומאוד נהניתי, אני מבינה למה הוא באמת נחשב אחד המשחקי פיינל פנטזי עם המערכות משחק הכי טובות שיש, מבחינת עלילה הוא טיפה יותר חלש מאחרים, אבל הוא עדיין מאוד מאוד חמוד, אבל לא שיחקתי בסופו של דבר. 6! 6 יצא ב-94. וזה באמת היה שינוי קטן, למה? סקגוצ'י התקדם בסקוואר, ומלהיות הבמאי של המשחק עבר להיות המפיק, מה שבאמת נתן לו פחות שליטה בפיתוח של המשחק. עכשיו, אין ג'וב סיסטם. בעצם המערכת של פיינל פנטזי 6 היא מערכת התקדמות שאנחנו יכולים לבנות את הדמויות שלנו לבנות אותם, לתת להם סקילים מסוימים ולבנות אותם כפי שאנחנו רוצים. למרות זו, לכל דמות באמת יש כזה מתקפה מיוחדת משלהם, מה שבאמת יחסית מייחד אותם לדמויות אחרות. אבל באמת, אחד השיפורים הכי גדולים ב6 זה הגרפיקה שהיא מהממת. כאילו, אני לא חושבת שזה מראה כמה יפה, אבל היא פשוט ממש יפה. וגם ההתקדמות נוספת זה העלילה. עכשיו, נכון שגם הקודמים היו מאוד מרוכזים בעלילה, אבל 6 הוא הרבה יותר עמוק מהבניית עולם, בנרטיב, בבניית דמויות, כאילו הכל שם הרבה יותר עמוק, הרבה יותר כתוב, יותר טוב. עכשיו, ברח לי רגע. גם, כמובן, פיינל פנטזי 6 הוא המשחק הראשון בסדרה שבאמת התרחק טיפה פנטזיה הקלאסית בעצם, אפשר לראות את זה גם פה, הוא הפך להיות, אפשר להגיד, יותר סטימפאנקי כזה, לעומת משחקים קודמים, כמובן שהוא עדיין שמר המון על האלמנטים של הפנטזיה, של הממלכות, הבירים, כל האלה, אבל הוא באמת טיפה התרחק מזה. אנחנו עוברים לפן פייבוריט, פיינל פנטזי 7. שכחתי, רגע. איפה אפשר לשחק ב6, ב5, פיקסל רימאסטרד, ויש גם את הגרסה המקורית שיצאה לפלייסטיישן 1, בוויטה, היא לא טובה, אל תשחקו בה. 7. אוקיי, 7 יצא ב-1997, אחרי כמה שנים של פיתוח, זה היה אחד המשחקים הכי יקרים שפיתחו באותה תקופה, הוא היה מאוד יקר לפיתוח, היה גם צוות מאוד גדול שפיתח אותו, גם אם אתם לא מכירים את המשחק, בטוח נתקלתם בהם מתישהו, איפשהו באינטרנט. עכשיו, פיינל פנטזי 7 באמת היה מאוד חדשני ומאוד השפיע גם על ההתקדמות של הסדרה. זה היה המשחק הראשון שבעצם היה בו גרפיקה בתלת ממד, אפשר לראות את זה לפי המודלים, או לפי הרקעים שהם גם היו בתלת ממד בטכנולוגיה שקוראים לה פרי-רנדרד, וזה היה המשחק הראשון בסדרה
עם קאצינים. יש בפיינל פנטזי 7 כ-40 דקות של קטעי אנימציה. זה היה יחסית מאוד מאוד חדיש לסדרה, ממש מגניב. אפילו שזה התיישן ממש לא טוב, אבל זה עדיין ממש טוב לאותה תקופה. אל תשפטו. אוקיי, אז פיינל פנטזי 7 באמת התרחק עוד יותר רחוק מהפנטזיה הקלאסית. אין יותר קריסטלים, אין אבירים, אין ממלכות. העולם של פיינל פנטזי 7 הוא יותר דיסטופיאן סייבר פאנק אפשר להגיד, אבל הוא עדיין לוקח המון השראה מהחיים האמיתיים שלנו, וגם נותן המון ביקורת כלפי העולם שלנו, ביקורת שעד היום רלוונטית דרך אגב, ובאמת זה מאוד, בניית עולם מאוד מאוד מעניינת, וגם מאוד מרגישה כאילו קרוב ללב, כי היא מאוד יחסית דומה לעולם שלנו. עכשיו, בפיינל פנטזי 7 יש מערכת שקוראים לה מטריה סיסטם, כן, הג'וב סיסטם הלך בינתיים, מסכן. עכשיו בעצם אני לא ארחיב יותר מדי, זה בעיקרון גולות כאלה ששמים על הנשק, הגולות האלה יש בהם כל מיני בונוסים, סקילים, זה מפתח את הדמות, לא ניכנס לזה יותר מדי. אוקיי, אז איך נכנסים לשבע? אני לא הולכת לדבר פה ממש על הרימייק, גם כי הוא לא גמור עדיין, אבל אתם יכולים לשאול אותי אחרי זה, אני פשוט הייתי ממליצה להתחיל באמת משבע המקורי. עכשיו, מתחילים מהמקורי, משחקים בקרייסיס קור, הוא זמין היום כקרייסיס קור ריוניון, אחר כך יש את הסרט, Advent Children, ואז יש את המשחק של וינסנט, שהשם שלו קצת קטוע פה, והוא לא זמין בשום קונסולה מודרנית היום, המשחק של וינסנט, אז זה בעיקר או אמולטור או לראות את זה ביוטיוב. עכשיו, אני הולכת, איפה אפשר לשחק, אני אעשה את זה כזה 7, 8, 9 ביחד, אז אנחנו עוברים ל8. 8. אז 8 יצא ב-99, הוא די פותח במקביל ל7, וזה היה באמת משחק מעניין. עכשיו, שיפור מאוד גדול במשחק הזה, דבר ראשון זה האנימציה, שהיא מהממת, היא מאוד מאוד יפה לעומת מה שהיה ב7. עכשיו, מדובר פה על תקופה של פלייסטיישן 1, 99, זה באמת היה מאוד מאוד מרשים התקופה הזאת. זה גם היה פעם ראשונה שבעצם השתמשו במושן קפצ'ר בסדרה, יש ממש סרטון של זה ביוטיוב, באמת אנימציה מטורפת. גם עוד שיפור זה כמובן המודלים של הדמויות שסוף סוף נראים טיפה יותר מודרניים, טיפה יותר פרופורציונליים, אפילו שאתם יודעים, הם קצת כזה... כן, אבל הוא עדיין הבחור הכי חתיך כאן. עכשיו, ל8 יש מערכת שקוראים לה Junction System, אני לא אכנס לזה יותר מדי, כי יש אנשים שאוהבים אותה, יש אנשים ששונאים אותה, יש אנשים שלא מבינים אותה, ואני לא מבינה אותה. זו מערכת קצת מוזרה, פיינל פנטזי 8, אני אגיד את זה בקצרה, לי זה מרגיש משחק מאוד מאוד ניסיוני מבחינת סקוואר אניקס, מרגיש לי שהם קצת כזה היו 7 מאוד הצליח, אנחנו נעשה מה שבאנו ב8, והגענו ל9. אז 9 יצא בשנת 2000, והוא באמת היה סופה של תקופה, זה היה המשחק האחרון שסקגוצ'י היה חלק ממנו, בעצם אחרי 9 סקגוצ'י פרש, התפטר מסקוואר, וזה היה המשחק האחרון על פלייסטיישן 1, וגם זה היה המשחק האחרון עם ה-ATB סיסטם לבינתיים. עכשיו, פיינל פנטזי 9 הוא באמת היה הומאז' למשחקי פיינל פנטזי ישנים, גם כי זה היה משחק פיינל פנטזי האחרון של סקגוצ'י. אפשר לראות את זה באמת, הנה סקגוצ'י. באמת אפשר לראות את זה דרך הדמויות כמו גרנט שלבושה כמו ווייט מייג' או ויבי שהוא בלק מייג' וגם בבניית עולם שחוזרת מאוד לבניית עולם הקלאסית של פיינל פנטזי עם האבירים, ארמונות, ממלכות, הרבה יותר קרטוני לעומת שני המשחקים הקודמים, זה באמת יש המון רפרנסים ואיסטר אקס במשחק הזה, גם קלאוד סטרייף מופיע שם משום מה, יש שם אזכור אליו. עכשיו, איפה אפשר לשחק? בכל מקום בערך, גם בטלפון הם זמינים. אם אתם רוצים לשחק בגרסה הממש ממש מקורית שיצאה לפלייסטיישן 1, היום היא זמינה באופן חוקי רק הפלייסטיישן ויטה, אבל ההבדל הוא כאילו, אתם יודעים, כזה הבדל. אבל זה רק ל8, הוא עדיין חתיך. 10! אוקיי, 10 יצא בשנת 2002 או 2001, משהו כזה, והמשחק הראשון על פלייסטיישן 2. עכשיו, השיפורים בפיינל פנטזי 10 הם באמת דבר ראשון גרפית, הרבה יותר יפה, נגמרו הרקעים שהם פרי-רנדר, הכל תלת ממד, המודלים הרבה יותר מפורטים, ויש להם הבעות פנים, וגם זה המשחק הראשון בסדרה שהוא מדובב. האם הדיבוב טוב? הוא יחסית ניסיוני, אבל הוא ממש סבבה למשחק הזה. הוא שוחק בסדר, הוא ממש צוחק בסדר, הוא ניסה. כאילו יונה נשמעת כמו קרטון, אבל לא שמעתם את זה ממני. עכשיו, מה שבאמת מאוד ייחודי בפיינל פנטזי 10 זה הבניית עולם, לעומת משחקים אחרים שבאמת לקחו השפעה בעיקר מחיי היום-יום, או אירופה כזה
ימי הביניים וכאלה. פיינל פנטזי 10 באמת לקח השפעה מתרבויות מדרום האוקיינוס השקט, תאילנד ויפן. זה באמת נתן לו אווירה מאוד מאוד מיוחדת וייחודית משלו, באמת יש לו בניית עולם מאוד מעניינת, וטיפה שונה מהמשחקים אחרים, גם מבחינת האויב הגדול של המשחק, זה מאוד משחק מעניין. עכשיו, פיינל פנטזי 10 יש מערכת שקוראים לה הספיר גריד. בעצם זו רשת ענקית של יכולות, בונוסים וכו'. בעצם אחרי קרב מקבלים נקודות ואפשר להשתמש בהם על הרשת החמודה הזאת. זו מערכת שנשארת בפיינל פנטזי לכמה משחקים קדימה, לא בדיוק באותה צורה, אבל בצורות מאוד דומות, שאתם מקבלים נקודות, מבזבזים את זה, אבל נזכיר את זה פה כי זה חמוד. עכשיו, איפה זה זמין? בערך בכל קונסולה מודרנית זה לא זמין בטלפון, זמין בכל מקום בערך, אבל זה כן הגרסת רימאסטרד. אם אתם מעוניינים בגרסה ממש מקורית של המשחק, זמין רק על פלייסטיישן 2, כן, סורי. 11, אז 11 יצא ב-2002, והוא באמת היה MMO, מי שלא יודע מה זה MMO, מדובר על Massively Multiplayer Online Game, זה היה משחק אונליין, הז'אנר באמת היה מאוד פופולרי באותה תקופה, וסקוואר קצת קפצו על הטרנד. עכשיו זה גם המשחק הראשון בסדרה, שבעצם אין לנו דמות ראשית מוגדרת, בעצם כל שחקן מגדיר ובונה דמות משל עצמו, נותן להם גזע, נותן להם עיצוב כמו בסימס, ונותן להם שם, וגם נותן להם ג'וב. כן, הג'וב סיסטם חזר כזה, עשה חזרה קטנה, בעצם נותן להם תפקיד. וגם, נראה את זה פה, זה באמת משחק הראשון בסדרה, שגם היה בלי שום, שהיה יותר, אפשר להגיד, action-based game, פחות משחק תורות, כי זה באמת היה משחק מולטיפלייר, וזה פחות עובד המולטיפלייר. עכשיו, איפה אפשר לשחק? אפשר לקנות בסטים, ודרך אתר של סקוואר אניקס. עכשיו, יש קנייה חד פעמית של המשחק, ואז מנוי חודשי של 46 שקלים, כן, זה לא זול בכלל. עכשיו, כמו שרשמתי, יש לו 5 הרחבות ו6 תוספות עלילה, מסתבר שיש כמה דרכים לשחק בזה, וממש הסתבכתי ברדיט כשקראתי, אז אם אתם רוצים לשחק, תבדקו קודם באינטרנט ובלוגים וכאלה, איך, וגם כמובן זה משחק ישן, הוא עדיין פעיל, ויש אנשים שמשחקים בו, אבל לא כמו פעם, אז אם רוצים לשחק, כדאי לבדוק מראש איזה סרברים פעילים היום, כי לא כולם פעילים. 12. אז 12 יצא ממש בסוף של פלייסטיישן 2, הוא יצא ב-2006, ובאמת היה המשחק הראשון שהיה התקיים בעולם שבנוי מראש, שכבר קיים בפיינל פנטזי, מפיינל פנטזי טקטיקס, זה בעצם פיינל פנטזי טקטיקס, זה סדרה צדדית של פיינל פנטזי שיצאה בשנות ה-90, והעולם שם קוראים לו איבליס, ופיינל פנטזי 12 הוא חלק ממנה. עכשיו, פיינל פנטזי 12 הוא באמת ניסה יותר להתקדם לכיוון של action-based game, אפשר באמת לראות את זה קצת פחות פה, אבל הקרבות מתקיימות על המפה עצמה, ולא בעצם בסוג של כזה סצנה של קרבות, וגם יש למשחק מערכת שקוראים לה הגמביט סיסטם. בעצם מה שקורה שם, שאנחנו נותנים פקודה לדמות. אז כמו לדוגמה, אם לאחד הדמויות בפארטי שלנו יש פחות מ-50 HP, אז אנחנו מרפאים אותם. אז בעצם הסוג של מתכנתים את הדמות, אפשר להגיד, וזה באמת אפשר להגיד שזה שומר על האלמנטים של פיינל פנטזי, של לתת פקודות לדמויות, אבל עדיין מנסה מאוד להיות אקשן בייסט. עכשיו, גם פה יש מערכת שהיא דומה לספיר גריד, קוראים לה לייסנס בורד, היא מאוד דומה, לא אפרט יותר מדי. לא רשמתי איפה אפשר לשחק ב-12, יש לו רימייק שקוראים לו זודיאק אייג', הוא זמין בערך בכל הקונסולות המודרניות, פלייסטיישנים, סוויצ'ים, אקסבוקסים, באמת בכל מקום. 13 יצא ב-2009, הוא היה המשחק הראשון שיצא לפלייסטיישן 3, הוא יצא גם באיחור ול-3, כי הוא היה במקור לצאת ל-2, ואז הוציאו כזה דמו, וכולם היו כזה, תוציאו את זה ל-3, הם הוציאו את זה ל-3. אוקיי, אז 13 לעומת הקודמים, שבאמת חזרו טיפה יותר, אפשר להגיד, לפנטזיה היותר קלאסית, 13 חזר לעולם טכנולוגי וחדשני, אפשר לראות את זה דרך הסקרינשוטים האלה, אפילו שהם לא מאוד מראים את הבניית העולם הממש יפה של פיינל פנטזי 13, הוא באמת הרבה יותר מודרני, הרבה יותר, לא מודרני, טכנולוגי אפשר להגיד. עכשיו, פיינל פנטזי 13 חוזר אחורה בכמה דברים. דבר ראשון זה הקרבות, הם חוזרים להיות turn-based וחוזרים להיות בכזה סצנה של קרבות.
אבל הם גם, אפשר להגיד, חוזרים אחורה, אבל גם משנים המון דברים. יש, המערכת של פיינל פנטזי 13, אני לא יודעת איך אומרים את זה, סליחה. בעצם לכל דמות יש סוג של ג'וב, זה בעצם תפקיד שיש להם. אז נגיד רבנג'ר זו דמות שנלחמת עם כשפים, קומנדו זו דמות שהיא נלחמת עם הנשק שלהם, פיזי, מדיק זה המרפא, ההילר שלנו. בעצם זה באמת, בעצם מה שקורה במשחק הזה, שבונים כמה סטים של ג'ובס אפשר להגיד, וניתן להחליף בהם במהלך המשחק. עכשיו, מה הקטע, מה הקאץ'? אפשר לשלוט רק בלידר של הפארטי, כל הדמויות האחרות נשלטות באופן אוטומטי, דרך כזה AI. האם זה טוב? לא בהכרח, לא בהכרח, כאילו זה קצת מסבך את המשחק. עכשיו, איפה הוא זמין? הוא זמין בסטים ובפלייסטיישן 3. אני לא יודעת למה הם לא מוציאים את זה לקונסולה אחרת. נכון, גם באקסבוקס, נכון, סליחה. יש לו 2 סיקוולים שלא הכנסתי אותם פה, אבל הם גם זמינים באותם קונסולות, באותו מקום בדיוק. כן, 13 קיים. 14. נתתי לו כזה דף משלו, כי זה המשחק קרוב עליי. אוקיי, אז פיינל פנטזי 14 יצא בשנת 2010. הוא נתקל בביקורות ממש לא טובות. הוא היה ממש, לא היה ניתן לשחק בו, ה-UI, הכל במשחק פשוט לא היה טוב. אז מה שקרה זה שסקוואר אניקס היו כזה, אנחנו מצטערים, וסגרו את המשחק ב-2012. עכשיו, הוא היה פעיל בערך 2 עכשיו, מה שקרה זה שפתאום כזה, טוב, אנחנו עושים כזה סוף העולם במשחק, אז בואו כזה תראו, ואז אנחנו נסגור את המשחק. אז הם עשו ממש כזה אפוקליפסה כזו, זה היה ממש מגניב. אבל מה שהם עשו, הם פשוט שינו לגמרי את כל הצוות שפיתח את המשחק, והוציאו מחדש את פיינל פנטזי 14 בשם פיינל פנטזי ערב ריבורן, כאילו פיינל פנטזי 14. הוא יצא ב-2013, והוא באמת, הוא עדיין שמר על העולם של הפיינל פנטזי 14 המקורי, גם על חלק מהדמויות הוא שמר, אבל לא צריך לשחק במקורי, לא צריך לדעת שום דבר, זה באמת עניין של כאילו לור בעיקר, אם אתם ממש אוהבים לור, אז אפשר ללמוד, אבל לא צריך. עכשיו, פיינל פנטזי 14 הוא מאוד, הוא קצת האח הקטן של 11 מהמון בחינות, גם מבחינת הגזעים במשחק, שמאוד לוקחים השראה ומאוד מאוד דומים ל-11, וגם המון אויבים שלקוחים מ-11, אבל פיינל פנטזי 14 הוא גם MMO, סורי, שכחתי להגיד, הוא MMO, כמו 11. והוא באמת לוקח המון השראה מ-11, אבל הוא משחק שעושה המון הומאז'ים למשחקים אחרים בסדרה. בעצם פיינל פנטזי 14 זה רפרנס אחד גדול לכל המשחקים בפיינל פנטזי, אפשר ממש לראות את זה דרך כאילו בוסים, כמו גילגמש מ-5, יש לו בוס ב-14, הסאמן הזה מפיינל פנטזי 7 שלוקח שנים להשיג, ועוד בוס ב-14, או גם עיצובי דמויות כמו מ-12. מ-14. זה ממש גם מוזיקה, כאילו כל כך המון רפרנסים שונים באמת לסדרה. זה ממש מגניב לשחק בזה ולהיות כזה, וואו, אני מזהה את זה ממשחק אחר. ממש כיף. עכשיו, לפיינל פנטזי 14 יש כרגע 5 הרחבות. אפשר להתייחס להרחבות באמת כסוג של ספרים בהמשכים, כל הרחבה היא כמו משחק שלם, ובעצם הם יוצאים פעם בשנתיים. בין ההרחבות יש פאצ'ים, שזה כזה קטעים קטנים של עלילה. לא צריך ממש לדעת את הסדר, המשחק מוביל אתכם דרך העלילה. Shadowbringers זו הרחבה הכי טובה, לא להתווכח איתי. עכשיו, פיינל פנטזי 14 זמין במחשב, בפלייסטיישן ובאקסבוקס. אפשר לקנות אותו במחשב דרך הסטים או דרך אתר של סקוואר אניקס. עדיף סקוואר אניקס כי יש להם מלא הנחות על המשחק שם. יש קנייה חד פעמית ואז מנוי חודשי של 46 שקלים. אבל, יש להם משחק פרי טרייל. האם ידעתם? Did you know? בעצם המשחק חינם לגמרי עד רמה 70. רמה 70 זה עד ההרחבה הזאת, עד הסוף של ההרחבה הזאת. זה בערך 400 שעות של משחק, זה המון שעות. אז זה מאוד שווה, אין המון הגבלות, יש טיפה הגבלות, אבל זה באמת כאילו, לא מרגישים את זה ממש. אז זה באמת ממש שווה, זה חינם, אין כסף. מומלץ. ממש חינם. מומלץ, באמת, הם מרחיבים את זה כל הזמן וזה באמת שווה את זה, אבל זה באמת משתפר כזה, לוקח לזה טיפה זמן, אבל באמת שווה, ממש. 15? אוקיי, אז אי שם, ב-2006, סקוואר אניקס הכריזו על משחק שקוראים לו פיינל פנטזי versus 13. מה אמור להיות סוג של משחק שקשור ל-13? אבל בעקבות המון בעיות בפיתוח,
פיתור, כאילו העברה של המפיק של הפרויקט לפרויקט אחר, וביקורת לא מאוד טובה לטרילוגיה של פיינל פנטזי 13, הם החליטו להפוך את המשחק, הנה פיינל פנטזי versus 13. החליטו לקרוא למשחק פיינל פנטזי 15, ושינו לגמרי את הצוות של הפיתוח. עכשיו, אני אגיד עכשיו, פיינל פנטזי 15 היה לו המון בעיות, עיכובים, והמון דברים בפיתוח, הוא יצא לא גמור, ובאמת השלימו את העלילה של המשחק עם DLC, סרט, ספר וסדרת אנימה. יש המון ב-15. עכשיו, באמת הבניית עולם של 15 היא הרבה יותר מודרנית לעומת המשחקים האחרים. אפשר לראות את זה גם לפי הדמויות שהם פשוט נראים כמו אנשים רגילים, חמודים, או לפי כאילו מה שלא הולך שם, שנראה כמו העולם שלנו ולא פנטזיה בכלל. אבל הם כן שומרים על המון אלמנטים, כמו פה, הם עדיין מנסים לשמור על המון אלמנטים של פנטזיה בצורה כלשהי, אבל זה באמת היה משחק מאוד שונה בנוף לפיינל פנטזי. עכשיו, זה גם היה המשחק הראשון בסדרה שהיה לגמרי אקשן בייסט, כמעט ולא היה בו שום אלמנט של תורות, או באמת לתת פקודות לדמויות. הם כן ניסו קצת, אבל זה לא מאוד עבד להם. הוא כן היה יחסית מאוד ניסיוני, אבל באמת משחק מאוד חמוד. אוקיי, הסדר של 15. תראו את הסרט קודם, אחרי זה את המשחק. יש אנימה ממש חמודה ביוטיוב, 4 פרקים, Brotherhood, אפשר לראות את זה גם במהלך המשחק, אם אני לא טועה. DLCs, אבל המשחק אומר לכם במהלך, יש עכשיו DLC, רוצים לשחק? כן, לא. ונובל שיצא, והוא יושב אצלי בבית כבר איזה 8 שנים, כאילו צובר אבק. בעצם היו אמורים לצאת עוד 3 DLCs שבוטלו, והפכו להיות נובל, אז זה שם. איפה המשחק זמין היום? בכל קונסולה מודרנית בערך, בגרסה הרגילה שלו, ויש גם את הפוקט אדישן, זה גרסת צ'יבי ממש חמודה כזו, היא זמינה בסוויץ', בפלייסטיישן 4 וגם בטלפון. אז אם אתם רוצים כזה פיינל פנטזי 15 בטלפון, יש לכם פיינל פנטזי 15 בטלפון. 16? אז 16 יצא ממש לפני פחות משנתיים, ב-2023, והוא באמת ניסה מאוד לחזור למקורות של הסדרה, המקורות הפנטזיים של הסדרה. אפשר לראות את זה גם לפי כאילו הדמויות פה, העיצובים שלהם. הם מאוד חזרו גם לעולמות עם הקריסטלים, וגם לממלכות, לאבירים, וגם זה היה המשחק הראשון בסדרה שהיה בו דמות להט"בית מוצהרת. באמת, כאילו, היה שם גם סצנה להט"בית, זה מאוד מאוד מגניב ונחמד שיש את זה בפיינל פנטזי, במיוחד משחק שבא מחברה יפנית. באמת, כאילו זה היה ממש סבבה, ממש נחמד. עכשיו, זה באמת היה, כמו פיינל פנטזי 15, 16 באמת היה גם אקשן בייסט מלא לגמרי, הוא היה הרבה יותר, אפשר להגיד, יותר בנוי, יותר טוב מהבחינה הזו, כי הפיתוח שלו הלך הרבה יותר חלק לעומת 15. בעיקרון, אחלה משחק, אני לא יכולה להגיד יותר מדי עליו, הוא יצא יחסית לאחרונה. הוא זמין היום רק בפלייסטיישן 5 ובסטים, הוא יצא למחשב ממש לא מזמן, אבל הוא ממש ממש טוב, מומלץ. אוקיי, אז מאיפה כדאי לי להתחיל? שאלה טובה. רגע, אוקיי, אז דבר שנחזור לטבלה, לזה שלנו, אז לסדר, אוקיי. אז התקופה הקלאסית היא באמת תקופה מאוד ראשונית של הסדרה. היא באמת יחסית מאופיינת במשחקים ששומרים על האלמנטים של הפנטזיה, של פיינל פנטזי. זה בעיקר זה. הגולדן ארה זה באמת התקופה הכי מוכרת, הכי פופולרית, כולם מכירים את רוב המשחקים שם, היא באמת יוצאת טיפה מההגדרות הקלאסיות של הסדרה, אבל עדיין שומרת, אפשר להגיד, על סוג של סכמה מסוימת במשחקים שלה. עכשיו, התקופה המודרנית היא מאוד מאופיינת בניסיוניות שלה, כל משחק הוא פשוט שונה מהקודם, הגיימפליי שונה, הכל שם שונה, הוא באמת מאוד מאופיין במשחקים שהם מאוד שונים אחד מהשני. עכשיו, אני אגיד את זה עכשיו, אין משחק פיינל פנטזי שהוא הכי פיינל פנטזי, כי כל פיינל פנטזי שונה, אז אל תתווכחו איתי על זה, כאילו... אוקיי, אז איפה כדאי להתחיל בתקופה הקלאסית? עכשיו זה הדעה שלי, לא הייתי ממליצה על 1-3, הם משחקים ישנים, אם אתם לא משחקים עם משחקים ישנים, יכול להיות שיהיה לכם טיפה קשה איתם, אם אתם אוהבים משחקים ישנים, go for it. אין בהם המון עלילה, הם יחסית dungeon crawlers, אתם תבלו רוב המשחק בדאנג'ן, יש אנשים שלא אוהבים את זה. כן הייתי ממליצה על 4-6, הם באמת הרבה יותר ממוקדי העלילה, הגיימפליי שלהם הרבה יותר אחלה, והם באמת הרבה יותר, אפשר להגיד, מוכרים ויותר חדשים. יותר נחמדים לאנשים שמשחקים במשחקים מודרניים. עכשיו נעבור לגולדן ארה. הייתי ממליצה, 7, 9 ו-10, הם לדעתי אחלה משחקים להתחיל איתם, הם ממש טובים, אני ממש נהניתי מהם. עכשיו, לא הייתי ממליצה את 8,
זה לא אומר שאני לא אוהבת את המשחק, אני פשוט חושבת שהוא יחסית ניסיוני למשחקים האחרים בסדרה. הוא באמת, הם קצת עשו מה שבא להם, גם מבחינת הגיימפליי, גם מבחינת הסיפור. לא הייתי ממליצה את זה כמשחק ראשון, כן הייתי ממליצה את זה כמשחק אחרי כמה משחקים של פיינל פנטזי, אבל יש אנשים שמאוד אוהבים אותו, יש גם אנשים שמאוד לא אוהבים אותו. איפה הייתי ממליצה בתקופה המודרנית? אוקיי, 11 ו-12 לא הייתי ממליצה. 11 הוא פשוט פחות משוחק, יש לי אולי כנראה פחות ניסיון איתו, אבל אתם אוהבים MMOs, אז זה טוב. 12, אישית אני שיחקתי, הרגיש לי היה טיפה קשה להתחבר למשחק, הוא מאוד, אפשר להגיד, פוליטי, ומאוד מתעסק בעולם של איבליס, ולא שיחקתי בטקטיקס, אז זה היה לי טיפה קשה, אז פחות הייתי ממליצה את זה כמשחק ראשון, הוא מאוד כזה שקוע בעולם של איבליס, מאוד. אולי זה 13, עכשיו אני אגיד, אני אישית לא אוהבת את 13, שיחקתי בו שנה שעברה, אני חושבת שזה משחק עם המון פוטנציאל, מבוזבז, מבחינת המון דברים, מבחינת עלילה, מבחינת גיימפליי, מבחינת דמויות. לא הייתי ממליצה משחק ראשון, אני חושבת שהוא פוטנציאל מבוזבז, אבל אם אתם, הוא סך הכל יש אנשים שממש אוהבים אותו, אז כזה, אם אתם רוצים, לכו על זה. אולי 15, זה המשחק פיינל פנטזי הראשון שלי, אז יש לו מקום בלב שלי. אני חושבת שהוא מאוד שונה מהמשחקים האחרים, גם מבחינת גיימפליי, גם מבחינת בניית עולם. אני לא יודעת כמה הוא כניסה טובה לסדרה, כי הוא לא מייצג את הסדרה לדעתי, אבל הוא ממש חמוד, אני מאוד אוהבת את הדמויות, אני מאוד אוהבת, כאילו, מאוד נהניתי מהמשחק. אני חושבת שהדמויות שם באמת הופכות את המשחק למושלם. כן הייתי ממליצה. 14, כמובן שהייתי ממליצה לשחק עם משחקים אחרים לפני 14, באמת בגלל ההומאז'ים לסדרה, כי זה מאוד כיף, תאמינו לי, זה מאוד כיף לראות אותם. אבל יש לי המון חברים שזה המשחק הראשון שלהם, וזה באמת, הם מאוד נהנים מהמשחק, הם מאוד נהנים, והוא באמת, הרבה אנשים אומרים שזה הפיינל פנטזי הכי פיינל פנטזי. כן, כן. ובאמת, הוא ממש נראה לי מאוד נחמד לאנשים מתחילים שמאוד רוצים לחוות את האווירה של הסדרה. והייתי ממליצה על 16, הוא הכי מודרני, הכי חדש, אבל אני חושבת שהוא שומר על המון המון אלמנטים של הסדרה, והוא פשוט בנוי מאוד מאוד טוב, הצוות שפיתח אותו זה גם הצוות של 14, אותו מפיק, והם פשוט שניהם מעולים, אני מעולנת מזה. אוקיי, שאלות, למישהו יש שאלה? וואו, האמת רייז לא יצא לי אישית, אבל שיחקתי בפרסונה, שיחקתי כאילו 2, 3, 4 ו-5, אבל עברו שנים מאז. כן, יצא לי לשחק לפעמים במשחקי JRPG, כאילו, עצמאיים כזה, כמו ברייבלי דייפולד נגיד, שיחקתי, זה היה מגניב. יוצא לי לפעמים, כאילו, יש לי רשימה, פשוט זה לא בראש שלי עכשיו. עוד שאלות? יצא לך לשחק סוג קודם? לא, סורי. טוב, שאלות שהן לא, מה היה צריך לשחק? כן. זה נכון, זה נכון. נכון, נכון. הם מזכירים אותו, והוא לא מופיע במשחק הראשון. הוא מופיע כאילו רק בגרסאות מאוד מאוד חדשות, אז אם תראו אותו באמת בפיקסל רימאסטרד, אז הוא נמצא שם. אבל במקור, סיד לא נמצא שם. גם גרסאות מחודשות נראות אחרת לגמרי ממה שהראיתי. יש למישהו עוד שאלה? וואו, האמת שזה, אני חושבת שזה מאוד תלוי בהעדפה האישית שלך. איזה משחקים אתה יותר אוהב, יותר אקשן, יותר בייסט, כאילו, טרן בייסט כזה. אני חושבת ש7, 8 ו-9, לא, 7, 9 ו-10 הן נקודות מאוד מאוד טובות, כי הם באמת קלאסיים מאוד. הייתי אומרת 10, להתחיל מ-10, אני חושבת שהוא ממש מאוד טוב בקטע הזה. אני אישית פחות אוהבת את 10, אבל אני חושבת שאני ממליצה עליו תמיד לחדשים. אבל גם 14, שחקו ב-14. סתם. כן. אני בזודיארק. כן, אני בלייט. אני לא שיחקתי, אל תשפוט. וואי, מה המודרניים? אני חושבת שבאמת 9 ו-14 הם מאוד טובים, שומרים המון, כאילו אלמנטים קלאסיים של הסדרה, אבל תשחק גם ב-4, 4 מאוד נחמד, לדעתי לפחות, מאוד נהניתי. וואי, אני לא אהבתי את 12. כן. יש עלילה במשחקים, כאילו, פיינל פנטזי היא סדרה מאוד ממוקדת בעלילה, כאילו מ-4 הלאה, זה מאוד מאוד עלילתי,
יש קרבות, כי כמובן זה משחק מחשב, אבל באמת כל משחק יש לו עלילה שונה משל עצמו, ואני חושבת שכאילו הוא באמת מוכר מאוד על העלילה שלו. כאילו, העלילה מאוד מאוד טובה. טוב, עדי, מה? זה הספראוט, זה כזה שחקן חדש, זה חמוד. קוראים לדמות שלי גפמי, קוראים לי גפן, אז זה מצחיק. היא פשוט כאילו דרגון כזה שנלחמת, יש לה חברים. כן. בעיקרון צריך לשחק בהם לפי סדר. יש את הרימייק הראשון, ואז יש את הריוניון שיצא לפני שנה בערך, אבל כן, הייתי אומרת תנו צ'אנס למשחק המקורי, באמת, כאילו, אני חושבת שהרימייק הוא קצת בנוי לאנשים שכזה מכירים את המקורי, זה מאוד כזה, יש שם המון foreshadowing שמאוד כיף לראות, אבל הורס את זה לדעתי לשחקנים חדשים, אבל אם זה לא עובד לכם, אז תשחקו ברימייקים. אני מאוד אהבתי את הרימייק השני שיצא לפני שנה, הוא היה ממש ממש כיף. יש לי גם ביקורת על הרימייקים, אבל אני יכולה לעשות הרצאה שלמה על הביקורת שלי. זהו? רגע, הנה, יש פה עוד שאלה. מה? כן, ברור. אפילו שהאישיות של הדמויות שם של פיינל פנטזי טיפה שונה. כאילו, סקוואל מ8 נחמד בקינגדום ארץ. הם קוראים לו ליאון משום מה. כן, האנגלי הם עשו אותו כזה צונדרי מוזר, אבל אני אוהבת אותו. אפילו שאבא שלו יותר טוב. תודה.